אז שלום, אם שומעים אותי זה טוב, זה מצוין. תרשמו לי אם שומעים אותי או לא. הבטחתי סרטוני פורטנייט, קיימתי סרטוני פורטנייט. אז עכשיו, אם באמת שומעים אותי, תרשמו לי בתגובות. אם אין קול, תרשמו, כי אני דיברתי, אוקיי? בסרטון הכללי אני ארשום בתגובות, אם שמעו אותי, כי אני לא יודע, אוקיי? אז היום אנחנו נעשה סולו סקוואד, יודע? הסרטון הראשון של הפורטנייט וכבר סולו סקוואד, אבל יאללה, חייבים להביא ווין. מה אני יכול לומר חוץ חייבים להביא ווין? טוב יאללה. יאללה. יאללה מביאים ווין. אם מתים פעם אחת הסרטון נגמר. אולי יעלה עוד סרטונים, כאילו, יעלו עוד סרטונים. אבל הם יעלו עם לא רק אני. רוב הסרטונים יהיו עם עוד אנשים, אבל כמו שאני אמרתי, אני הבטחתי סרטוני פורטנייט, אני מקיים סרטוני פורטנייט. מי שראה את השורט האחרון שלי יודע את זה, שאני מקיים סרטוני, שאני אמרתי שאני עומד לקיים סרטוני פורטנייט. מי שראה אותו יודע את זה. פעם אחת שאני רואה מישהו עם אותו סקין שלי בדיוק עם אותו סייד שלי. אני מת, אשכרה. אני חושבת שאני אשכרה רואה סייד שלו מידס. מפה. לא סובלתי מהאדם הזה עכשיו. אבל לא סובלתי. יאללה. אני נחתם ברמבל. אם יש לי טיפה תקיעות בפורטנייט, אז אל תכעסו, מה לעשות? אין לי בבית אינטרנט כזה טוב. אז לא, תדעים מה לא נחת ברמבל, אני נחת בפנדל. הרבה יותר טוב. יאללה. מביאים פה ווין. תזכרו שכשאתם בסולו סקוואד, אצלי לפחות, תמיד כשאתה בסולו, אצלי, כשאני בסולו תמיד, יש טריירדים, וכשאני נגד סקוואדים הם כאילו גרועים. אז הטופים כאילו הגבוהים, ואז כאילו, אתם יודעים, כל הטריירדים מתחילים להיות, אוקיי, נוחת פה סקוואד, אז אני נחת פה. זה לא שאני מפחד, פשוט אני לא רוצה להתחילה סקוואד. כאילו עליי, אז כן. אני לא באמת יודע אם זה סקוואד, או סולו סקוואד, או כמה סולו סקוואד כמו שאני עושה. אבל זה לא בסופו של דבר נלך לפרוץ אותם. פאמפ לג'נדרי. יואו. אהב את המפתחות. הלוואי מפתחות, הלוואי. לא מאמין. טוב, אני ארוס פה את כל התיבות עד שיצא לי. אני ארוס פה את כל האלו עד שאני אמצא מפתחות. או שיהיה לי כוח של מפתחות ואז יהיה לי הרבה יותר טוב. אז זה גם 2. אז אם גם ישמר שלי צריך להתחילה זה יהיה לי ממש טוב. אם אתם שואלים למה אני רוצה ובגלל לא פותח את התיבות זה כי אני צריך מיוס. רק שלא תחשבו שאני איזשהו פרו מטורף, כאילו, אני לא. מבינים כאילו. אני חייב לעשות את הפאמפ הזה. לא מעניין אותי כלום. אתם לא עושים את הפאמפ הזה, אני לא עושה את המקום הזה. נשבע אבל. אני לעולם לא עושה את המקום הזה, אתם לא עושים פאמפ. שמעתם אותי? אז בואו אני אסביר לעצמי. אני ליאם.
מי שמכיר אותי מהערוץ יודע את זה. מי שרואה את זה פעם ראשונה, שאני אשמח מאוד שישים לייק, סאב. אני חייב מפתחות. לא מאמין. טוב, אני לא עומד להפסיק לאבד תקווה. לעולם לא עומד להפסיק לאבד תקווה. ואני אשיג עוד גולד. ואם אני אשיג גם יותר גולד, אני אוכל כאילו לשנות את הכוחות שלי, כאילו את האלו שיש לי. וככה יהיה יותר נוח לשחק. לא מאמין. אם אני מפתחות אחרי ואני לא יודע מה אני עושה, באמת. לא מאמין. מקווה מאוד שאף אחד לא יבוא ויקח לי את זה. אז זה סתם פשלה. ממש פה. מה זה כזה, באמת. רואים, אתם צוחקים עליי כאילו? למה? פשוט מקווה להשיג מפתחות. לא יודע ממה, אבל... מעולה מקורות בסביבה שיש בהם... תעשי משהו? טוב, סימנתי כאן. כי... כאילו... זה... אני רוצה לדעת איפה זה. בשביל שאני אחזור לפה, אתם יודעים. אם שואלים למה לא מתלש בשוקווייב זה כי אני רוצה לשמור אותם לחזרה. אני לא עומד ללכת לרמבל לבוס עכשיו, אז אל תתפלו אם אני לא רואה אותו. אמרתי שגם יש שם אנשים. כן, יש שם אנשים, אני לא עומד להתקרב לשם. אתם רואים, גם פה. בלי מפתחות, לא מאמין. למה לפרוץ שם את האנשים? כי למה לעשות את זה? בסך הכל בא לי מפתחות. בא לי פאמפ לג'נדרי. עכשיו יש שתי כוחות. זה טוב לי, אני אקח את זה. לא מלא. עליהם מפתחות. לא מאמין. טוב, יש כאן אנשים. זה שקשה לראות אנשים בלי לראות. לא, אני לא עומד לראות את זה בהם. כאילו למה לראות בהם? אני חייב מפתחות. רק שלא יראו אותי. ולמה זה יפתיע אחורה? לא. טוב, מעולה. אני רק עכשיו צריך ללכת למצוא מפתח. לא מאמין. מפתחות. פתאום איזה ליסטני. איפה זה היה? איפה המקום הזה היה? איפה זה? אני כבר לא זוכר איפה זה, לא מאמין. איפה זה היה? איפה זה היה? מה? איפה זה היה? אוקיי, זה היה שם. זה 200 מטר, זה כלום בפורטנייט. אולי אני מצליח להגיע לשם משהו כזה. לג'נדרי, זה כיף לי. לא מאמין מישהו? למה אבל? לא רוצה להילחם. לא בא לי להילחם, אני לא נלחם איתו. שיט, הוא יורה בי, לא מאמין. אבל אני לא רוצה להילחם, לא הבנת? נו. אני הולך לחפש גם פעם לג'נדרי, שזה טוב ממש. הבחור הזה. מדפתי אותו עם הפעם. וואלה, איפשהו פה. אוקיי, נו. ופעם. פעם. בום, את הפגיעה. עוד פעם. לא מפי. נשות. מת. איזה קומבט היה לך חמוד? קומבט ירוק.
בסדר. מה יש פה? טוב, אני אקנה את זה. עוד מישהו לא מאמין. זה מטרות כאילו מהפעם שלי, שזה מצוין. באמת, הוא הסקין האחרון באוטל פאס. למה יש לך סקין הזה, ינוב? איפה הוא? למה שתעשה את זה? מה אתה דפוק אחי? למה שגם תעשה את זה? ינוב, נשבעת, אתה סתם מסריח. לא מאמין. הרג אותך. טוב, אני צריך אתם יודעים.